שבוע טוב, בלימוד גמרא קבוע על הסדר, הגענו לדף ע"ז ואורו עינינו בעקבות ההתקפה הגדולה של ישראל במבצע שאגת ארי, ובמוצאי שבת שאנחנו מזכירים את מיכאל, שר ישראל, אליהו וגבריאל, בואו נא עם הגואל, אז הגמרא מספרת על מאבק בשמיים שמשפיע על המלחמה בארץ. איך זה קורה? פשוט מדהים. מיכאל מקבל מהנחיה מהקדוש ברוך הוא שבעקבות זה שיש חכמי ישראל שעבדו עבודה זרה, לשרוף אותם. יוצאים עם האש ובאים לזרוק את האש הזאת גם על הטובים וגם על הרעים, אחרי שמיכאל מלמד זכות על עם ישראל ומנסה לומר שיש טובים בישראל. הקדוש ברוך הוא אומר כן, אבל הטובים היו צריכים להוכיח את אלה שהם לא טובים, והם לא עשו את זה. לכן האש תיזרק על כולם. ואז קורה הדבר הבא, גבריאל תופס את הגחלים הללו והן מצטננות בידיו, וכשהן מצטננות בידיו אז הן לא פוגעות בכל עם ישראל בכלל, ובזכות זה עם ישראל ניצל ושורד. ואז ממשיכה הגמרא ואומרת שבעקבות זה שגבריאל עשה בניגוד להוראות, הוציאו אותו מחוץ לפרגוד והיכו אותו 60 מכות של אש, מכות של פולסא דנורא. ואז קורה הדבר הבא, במקומו לפמליה של מעלה, לא פחות ולא יותר, נכנס שר פרס שנקרא דוביאל. שר פרס שנקרא דוביאל תופס את מקומו של גבריאל ושולט שם 21 יום וכותב כתב שטנה על ישראל שיעלו מיסים תחת הפרסים ונהיה כפופים אליהם. והדבר הזה הולך לצאת לפועל, אבל אז קם שוב מאחורי הפרגוד גבריאל ומלמד זכות על עם ישראל, שבזכות אותם נשים שמנדדות שינה שבעליהם ילכו ללמוד תורה, והבנים שילכו ללמוד תורה והם חוזרים בחזרה, אז איך אפשר לפגוע ככה בחכמי ישראל ובעם ישראל? ועל זה, אחרי הצעקות של גבריאל, בא דבר נוסף, וגבריאל אומר, יש לנו את דניאל איש חמודות, מלמד זכות גם כן ואומר, יש לנו את דניאל איש חמודות שבזכותו, שאפילו הוא יעמוד על כף אחת, הוא יכריע את כל חכמי אומות העולם. אומר הקדוש ברוך הוא, מי הוא זה שלימד זכות על בניי? אומרים לו גבריאל, תכניסו אותו לפה. על זה נאמר בפסוק, ואני באתי בדבריך, נכנס גבריאל, ובעצם מוצא שם את דוביאל. מוצא דוביאל עם הכתב שטנה שלו על ישראל, ובא לקפוץ עליו, לקחת ממנו את הכתב שטנה, ומספר את הגמרא, דוביאל שר פרס בולע את זה מהר כדי שזה יישאר. אבל הגמרא אומרת שהוא בלע את זה, הרוק מחק את החתימה, וככה בעצם מתבטלת הגזרה מעל עם ישראל. אז אם היה זמן שליטה לפרסים, זה היה 21 יום, וה-21 יום האלה נגמרו, יהי רצון שבעזרת השם, המלאך גבריאל ומיכאל, ובזכות לימוד זכות גדול על עם ישראל, יחד עם אליהו הנביא, נזכה ויביאו לנו את הגואל. בעזרת השם, הצלחה גדולה לכל חיילינו במבצע שאגת ארי.